שלום, שמי סידני, אני בן 57, נשוי למירה, מורן ענבל דרור ורונה צאצאי, ועוסק בתחום של שונה מכתיבה, בתחום של להציל חיים. לפני כ5 שנים כתבתי ספר, שעדיין נשאר כספר מגירה מסיבות אישיות לגמרי. לפני כ2 התחלתי לכתוב ספר שהוא כבר לקראת סיומו, רומן מתח בסגנון אגדה קריסטי משודרגת, עם הרבה כיוונים מתאים. זהו, אני אשמח מאוד אם תוכלו לעזור לי להוציא אותו לאור. אני חושב שהספר הזה יצליח, אמנם זה סובייקטיבי, אבל הוא מגרה מאוד את המוח. אני מאמין שאנשים שקוראים זה אנשים שאוהבים גירוי של התאים האפורים. אז בנימה אופטימית זאת אני מקווה לשמוע מכם, לקבל את עזרתכם, תודה רבה. דרך אגב, אני כמעט ולא מחייך, אבל זה הטבע. בפנים אני מאושר. להתראות.